сейчас. А там это, ну. А там мне очень нехмад. А там мне очень нехад. מאה? אתה? מאוד. מאוד? נחמד. אתה? מאוד. נחמד. נחמד. אתה? מאוד. נחמד. אתה מאוד? נחמד. נחמד. אתה מאוד? נחמד. נחמד. אתה מאוד נחמד. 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 ארבע. Yeah. Victoria. Wait. Neon. Attack. Nechadak. Attack. What is that? No. Attack. Neon. Machar. Neon. Utas machar. Utas. Matas. That's what I'm saying. Oh. ויקטוריה, לא זה לא יכול להיות השנים אלו שניות אם תביטו אותך לראות שכלום לא השתנה כל חושיים מתקוממים, תן לי עוד כמה ימים לא הספקתי שום דבר נו, איזה... וואט? אתה מאוד מהב נחמד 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 אתה מאוד נחמד אוקיי, נחב? נחמד. נחב? נחמד. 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 כן. נחמד. תראה, המקרר הקפיא. איתן, אתה יכול בבקשה לפתוח לי פה לשם התורה? לפתוח לי את הדלת. It's very difficult. עוד? יואו. עוד? יואו. כאן, אתה רוצה הכל? יש עוד? שרה, יש לי הגיע לי לפה. על הבוקר? אוי ואבוי, לא. לא, זה היה הרוסים אוכלים. על הבוקר. זה לא יכול להיות. תן אסלניה. תמיר, אתה לא רוצה, בניר? לא, על הבוקר. כבד לי מדי. אתה מכירים את השיר הזה שהיה? לא. זה שיר שיצא שהיינו פה. אני לא יודע אם זה נכון. לא, סתם, אסור להם לעשות את זה. למה אסור להם לעשות את זה? כי אסור לנו לגלות איזה שיר מחדש.